טוב, אני רציתי אולי באמת הפעם, מכיוון שזה ככה יום שישי לקראת שבת, אתה יודע, את הרצאה או משהו ככה טיפה יותר קליל, שנוכל ככה להתחבר בצורה סיפורית, שנוכל להעביר מסרים בצורה סיפורית יותר. אז אני אומר ככה, בואו נתאר לעצמנו חבורה של אנשים, שבחורים צעירים, בני 17-18, חילונים, לא שומרים תורה ומצוות, שקיבוצניקים מעמק הירדן והסביבה, שמחליטים על שפת הכנרת ככה לשבת עם מדורה אל תוך הלילה, הם עכשיו הולכים לפני גיוס לצבא מבחינתם, ו... הם יודעים שהם לא ייפגשו, כשאחד יגיע הביתה השני לא יהיה, וכן זה הדרך. וככה כל, הם יודעים שכשהוא מהקומנדו יגיע הביתה, אז הוא מקורס טייס לא יהיה, הוא לא בדיוק ישתחרר באותו יום, ופשוט מאוד... מה שיקרה זה שהם לא ייפגשו כמה שנים, או יכול להיות שמדי פעם, אבל כחבורה הם כבר לא יראו אחד את השני. וכך מה שקורה זה שכל אחד מספר לאן הוא הולך ומה התוכניות שלו. אחד מהם מספר, אני הולך להיות, אני מתקבלתי לקורס טייס, והשני אומר אותו, תראה, אני, מה שאני הולך לעשות, אני אוהב מאוד סוסים, אז אני הולך להיות מאמן סוסים. בחור שלישי מספר על עצמו, הוא אומר, תמיד חלמתי ככה לצלול, ואני חושב שאני הולך להיות, אני הולך להצטרף לקומנדו, ועוד איזה בחור נוסף, קצין נוסף, מקיבוץ אחר המצב, אני הולך להיות קצין במודיעין, אני רוצה להיות קצין במודיעין, זה כל איזו שאיפה שלי כל הזמן, ככה להתעסק עם אינטליג'נס, עם כל מיני עניינים, ככה, וכן זה הדרך, כל אחד סיפר על עצמו. מה הוא רוצה לעשות. אבל הם קבעו בינם לבין עצמם דבר אחד, ואני מדבר איתך על, הסיפור שאני מספר כרגע, רוני, מבוסס על סיפור אמיתי. מבוסס על סיפור אמיתי. זאת אומרת, זה, באמת הייתה קביעה כזאת של חבורה של בחורים שהחליטו שבתשיעי לתשיעי, 1999, בשעה 9:09, נפגשים במלון דן בירושלים, במלון דן בתל אביב. לא משנה איפה זה יהיה, זה יהיה בעוד 10 שנים. אנחנו נשתחרר מהצבא כבר, ואנחנו כבר כל אחד יפנה לדרכו, אבל לא משנה איפה כל אחד יהיה בעולם. תמיד אנחנו נצטרך לזכור שבעוד 10 שנים, ב-9.9.1999, אנחנו הולכים להיפגש בשעה 9:09 במלון דן בתל אביב. בלובי. ונראה לאן החיים סחפו כל אחד מאיתנו. אני רק לצורך העניין אני אומר שאני הייתי אחד מאותם אנשים שקבעו שניפגש באותה שעה ובאותו זמן, אבל אני לוקח את הסיפור לכיוון אחר, כן? כאילו, אמרתי מבוסס על סיפור אמיתי, אבל אני רוצה לקחת את זה לכיוון מסרים ולכיוון תוכן. החבורה הזאת, באמת כל אחד מתגייס לצבא, בסופו של דבר הם יסתיים הקומדיץ לפנות בוקר, כולם עייפים תשושים, למחרת הם כבר, כל אחד כבר פונה לדרכו. ושנים עוברות, הם נפגשים, שואלים אחד על השני, את המשפחות, מדי פעם, או מגיע שבת, או מגיע שבת, והנה, השנים עוברות, הם כבר הספיקו להשתחרר מהצבא, אפילו חלק מהם אפילו לשכוח את ההבטחה הזאת שהם הבטיחו לעצמם שהם ייפגשו, אבל ככה מדי פעם, ככה הם נזכרים או מזכירים אחד לשני דרך המשפחות. ובאמת מגיע שנת 1999, ב-9 לתשיעי, בשעה 9:09. אני יכול לומר שאני באופן אישי בשעה הזאת הייתי באמת בארצות הברית. הייתי בארצות הברית ולא הספקתי באמת להגיע למפגש הזה. אבל אם אני אספר
כאילו, בלי שום קשר לנקודת האמת, אז תראו לעצמך שכל החברה האלה ככה מגיעים באמת, נפגשים בלובי, ופשוט כמעט לא מכירים אחד את השני. כולם בעלי זקנים, כולם עם כיפות, וכל החברה, הקיבוצניקים האלה, כל אחד חזר בתשובה. כן, אז תראה, החברה האלה מתכנסים, הם ככה אפילו נבוכים לראות את אחד את השני, כל אחד עם עם התלאות שהוא עבר במשך החיים, אתה יודע, 10 שנים זה לא דבר פשוט. וככה הם מתחילים לספר, הם קודם כל מתפלים, איך אתה הגעת לתשובה, איך אתה הגעת לתשובה. ואני אומר לך, רוני, אני השבוע נסעתי ברכב, ותוך כדי נסיעה, אתה יודע, אני קצת כאוב עם כל מיני דברים שאני עובר ככה. פתאום אני מקבל טלפון ממישהו, אומר לי, רב עשור, אני ענה לו טלפון, אומר לו, כן. אומר לי, ערן. אמרתי לו, ערן? מי זה ערן? לסמן מחלקה שלך. אתה יודע, אני, שנים עברו, אתה יודע, שנים עברו. היינו ביחידה, הייתי בבית הספר לטיסה וחיל האוויר. מדובר על אנשים מאוד חילוניים, מאוד חילוניים, מאוד מאוד חילוניים. הוא אומר לי, אני חזרתי בתשובה. אמרתי לו, איפה אתה גר? אומר, אני גר בבני ברק. אתה גר בבני ברק? כן, פשוט לא מאמין, אתה מבין, החבר'ה האלה באיזה קיבוצניקים כאלה, חבר'ה ממש רחוקים, שאתה היית מלא בדעתך בכלל, שהם בכיוון בכלל עם הצורת חשיבה שלהם ועם צורת חיי ההפקרות שהם חיו באותם שנים. אתה אומר לי, כן, אתה יודע, גם הסמל מחלקה הזה חזר בתשובה, וגם הוא חזר בתשובה. אתה אומר לך, ריבונו של עולם, מה זה עם ישראל? ריבונו של עולם, מה זה עם ישראל? אתה יודע, זה אל תיראוני שאני שחרחורת. רואים את זה ממש, וזה כל כך מרגש. אתה יודע, שנים עברו, אני בן כמעט 51, ואני מסתכל, מקבל פתאום טלפון מסמל מחלקה, כשאני הייתי בן 23. שנים עברו, לא ראיתי את האנשים האלה, לא. אני, כן, ראיתי איזה כתבה עליך, אז אני התקשרתי, כדאי שניפגש, נעשה טיול אופניים. טיול אופניים, אני כבר בכלל לא בגיל אפילו, אבל לא משנה, אני משארו עם אותה רוח, עם אותם. אבל אני רוצה לחזור לרגע לסיפור, בסיפור עצמו. פותח הטייס, הוא מספר למה הוא חזר בתשובה, מה קרה? טוב, הלכת לקורס טייס, נו, מה קרה איתך? למה אתה נראה ככה כמו שאתה נראה עם זקן? אז הוא מספר שתוך כדי טיסה הוא קלט את החיים כמשל מתוך הטייס. לפעמים אתה יכול להיות טייס, אבל כשאתה מתחיל להיות טייס ממש מיומן, אתה מתחיל להבין טייס, ואתה מסתכל מתוך השקפת עולם של אנשים שואלים למה הרבה טייסים חוזרים בתשובה. אתה לא מטיס סתם את הכלי, צורה טכנית, אלא זה הפך להיות מין איזו אומנות שאתה פתאום שואב ממנה איזו השראה רוחנית, של, ומתחיל להמשיל את העולם לפי כללי הטייס, אתה מתחיל להבין דבר מדהים, אתה יודע, למטוס יש שני כנפיים. אומר רבי ישראל סלנטר, אדם נמשל ציפור, וכל זמן שהיא דועה ומניעה בכנפיה, אז היא עולה ועולה, אבל ברגע שהיא מפסיקה, היא לא, אין עמידה במקום, אלא היא צונחת ונופלת, וכנפי האהבה והיראה, ואתה רואה את ה... אתה מתחיל להבין איפשהו את הטייס כמשל. אז הוא מספר ש... הנורות האדומות דלקו לו בקוקפיט, בתא הטייס, מתחיל להבין שמשהו לא בסדר עם החיים הרוחניים שלו, כשפתאום הוא נקלע לוורטיגו. וורטיגו זה מין מצב, טיסה שבו אתה יכול להיות לטוס עם ה... אתה טס מעל המים, עושה תרגילים אווירובטיים, 45 דקות מעל המים הטריטוריאליים של מדינת ישראל, איפשהו בים התיכון. ופתאום, כשאתה יוצא לך מ-45 דקות תרגולת, או 50-60 דקות תרגולת, אתה טס הפוך ואתה לא מרגיש שאתה טס הפוך. זאת אומרת, אתה מסתכל למעלה, אתה רואה כחול. אתה מסתכל למטה, אתה רואה כחול, אתה טס בגובה רב. יש עננים למעלה ועננים למטה.
ולפעמים יכול להידמות לך שהמים זה השמיים, או השמיים, כן, זה המים, או לאו דווקא אם טסים מעל המים, יכול שכשטס מעל מנהטן, או טס מעל עיר בלילה זרוע כוכבים, כשאתה טס בגובה רב ואתה עושה תרגילים באוויר ואתה פתאום מסתכל למטה, זה נראה לך כוכבים, למעלה כוכבים. ומלמדים אותך בקורס טייס בצורה מסודרת, כשאתה נמצא על הקרקע, צריך להאמין למכשירים, אל תאמין לתחושות הבטן שלך. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. אתה בודק את המכשירים למטה על הקרקע. מראים לך שאתה מקבל אינפורמציה משלוש מקורות שונים, שהסיכוי שאתה תטעה, הוא גדול מאוד לעומת המכשירים. שהסיכוי שהמכשירים איתו זה 99.99, אני לא יודע מה. סיבה אחת, כיוון שאתה מקבל מידע דרך מערכת חשמלית, ומידע דרך מערכת וקום, ומידע דרך מערכת ג'יירוסקופית. אז אם מערכת אחת נפלה, עדיין אחרי רבים להטות, שני מערכות אחרות מראות לך את אותם, את הנתונים שאתה צריך. אז אנחנו כיהודים נמצאים בבית המדרש, בודקים על הקרקע את המכשירים שלנו, וזהו, כיוצאים לחיים אחר כך, למדנו, ראינו שתורת אמת נתן לנו, ובודקים את המכשירים על הקרקע, מה שנקרא, בודקים בבית המדרש, אחרי שגדלים מתוך עולמה של תורה, לתוך עולם המושגים של תורה, יוצאים לחיים, אז אנחנו יודעים לסמוך על המכשירים ולא על תחושות הבטן שלנו. אותו דבר כאן, למק בלימודי קרקע מרים לטייס, אל תסמוך על תחושות הבטן שלך, הבאדי סנסורס, חיישני העצב שלך, המתעתעים במוח, לפעמים אתה לא מוכן לטיסה כל כך מורכבת, האימפולסים יתעתעו בדמיון שלך, הכוח הצנטריפוגלי לפעמים ימשוך, אתה פונה את פנייה חדה שמאלה, הדם נזרק ימינה, אתה עולה כלפי מעלה, אתה עדיין עם תחושת הגוף שלך שאתה נזרק קדימה, ולאט לאט לאט התחושות מתעתעות בך יותר ויותר עם כל תרגיל ועוד תרגיל, עד שבסופו של דבר אתה יכול אפילו להיות הפוך ולחוש כאילו את כוח המשיכה ברגליים לכיוון מעלה, וזה יהיה נדמה לך כאילו שהמעלה זה למטה. לכן אתה צריך לסמוך על המכשירים, יש לטייס שישה מכשירים בפאנל שמראים לו בדיוק בדיוק באיזה מצב טיסה הוא נמצא, מדג באה ונסיקה, קו אופק מלאכותי, VOR, IDF, Airspeed, יש לו מכשירים, אלטימטר, מראים לו את הגובה, מראים לו באיזה מצב טיסה הוא נמצא, והוא צריך לסמוך על המכשירים ולא על תחושות הגוף. הבעיה היא שאנחנו התרגלנו לשקלל כל הזמן, עם כל השיקולים במשך כל החיים שלנו, תחושות ורגשות לתוך השיקולים שלנו, כי אנחנו לא רק שכל צרוף, מה לעשות? והנה פתאום אנחנו צריכים, אתה צריך לטוס על פי שכל צרוף, רק על פי מה שאומרים לו, על פי ההוראות יצרן, מה שנקרא, על פי המכשירים, ולבודד את הרגשות שלו לחלוטין, כי הרגשות שלו מטעות אותו לחלוטין. הוא אומר לעצמו, לא, אני צודק, לא המכשירים צודקים. פתאום הכל קם כנגדו, ועומד מולו, הוא צריך לנצח את הרגשות, אבל מה לעשות שאנחנו כל חיים שלנו מערבים רגשות בשיקולים. לכן זה תמיד הופך להיות ניסיון עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לכל טייס, והוורטיגו הזה. ותמיד מלמדים את הטייסים, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אל תלכו לפי תחושות בטן, לא לפי הרגשות, תטיסו לפי המכשירים. וזה עוד פעם קורה, כשאתה נמצא במצב הזה, קשה לך מאוד להאמין שאתה טועה, כי אתה לא טועה בדרך כלל. והנה פתאום אתה רואה שהמכשירים מראים לך, אתה טועה הפעם. הניסיון הזה הוא לא קל. לפעמים טייסים... אתה יודע, כשאתה מושך את היוק לבטן, את ההגעים לבטן, אז אם אתה טס עם הראש למעלה, אז המטוס נוסע כלפי מעלה. אבל מה קורה אם אתה הפוך ואתה מושך את היוק לבטן? אתה פשוט צונח כלפי מטה. ואם אתה נמצא מעל המים, ואתה חושב שאתה רוצה לנסוע כלפי מעלה, ואתה נמצא במצב טיסה הפוך, כשאתה מושך את היוק לבטן, אתה פשוט צולל בצלילת התאבדות לתוך המים. וזה קרה לטייסים טובים, ואפילו מיוחסים.
כמו למשל הנכד של מנחם בגין וכו'. אז זה קרה לטייסים. הטייס הזה בא ומספר לחברים שלו, אני נקלעתי לחוויה של ורטיגו. לפעמים אתה נכנס לתוך העננים, ואתה לא יודע אם אתה טס ישר או לא, איפה האף שלך ביחס לאופק. אתה ישרה ואופקית, או אתה עם האף למעלה, או אתה אף כלפי מטה, או אתה באיזה מצב טיסה, כי אתה בתוך ענן. אין לך נקודת ייחוס בחוץ. אתה צריך להאמין למכשירים. ולפעמים, אם אתה מאבד אמון כלפי המכשירים שלך, אז אתה בכלל במצב בעייתי, כי לפעמים אתה יכול לעלות למעלה ועדיין יש עננים, אתה יורד למטה ועדיין יש עננים, אתה לא מצליח אפילו לצאת, כי גובה העננים הוא מאוד מאוד לפעמים רחב מאוד או גבוה מאוד. אז מה שקורה זה שפשוט מאוד הטייס הזה מספר, הבנתי שכל יהודי הוא בעצם טייס, ושאנחנו בעצם נמצאים במצב של ורטיגו. להרבה אנשים נדמה שהם נמצאים במצב שליטה, שהנפש האלוקית שלהם שולטת על הנפש הבעמית שלהם, שהמלאך שבהם שולט על החיה שבהם, שהנשמה שולטת על הגוף, אבל בעצם הם נמצאים במצב של ורטיגו. הם טסים הכיוון ההפוך, הם חושבים שהם מתקדמים בחיים, הם מחפשים כבוד, תארים, כסף, לא יודע מה, מעמד, תשוקות, עניינים, אבל בעצם הם חושבים שכך זה נקרא להתקדם ולהתקדם ולהתקדם. הם בעצם בצלילה אחת של איבוד הנצח, איבוד חיי הנצח. זה ממש צלילה לתוך המים, צלילת התאבדות לתוך המים, שבעצם אתה מחפש להתקדם, אתה מחפש לעלות ולהתפתח, אבל אתה לא מבין התפתחות מהי. בעצם כל המושגים שלך נמצא בוורטיגו. כל אחד רוצה להגיע לבסיס, כל אחד רוצה להגיע לתכלית. אבל השאלה היא, אם הוא לא, עולם המושגים לא יתהפך לו. מה, קלטתי שאין לי כלים לכל יהודי, כל אדם שרוצה לחיות נכון, רוצה שהכוחות הנפש הנכונים ישלטו בו, אז הוא רוצה להיות מאוזן, הוא רוצה לדעת שהכוחות הנכונים שולטים בו, אבל אין לו אף פעם ערובה. הוא אף פעם לא יודע במהלך המסע, במהלך הטיסה, אם הוא אכן באמת יגיע לבסיס, אם הוא בוורטיגו או לא. מה ייתן לו ערובה במהלך הדרך, כבר בדרך, שהוא באמת הולך בדרך הנכונה, ושהוא יגיע באמת ליעד הנכון. אז הבנתי שחייב להיות לטייס כלים, חייב להיות לכל אדם כלים, איך להגיע ליעד כבר כשהוא נמצא בדרך. הבנתי שכמו שלטייס נתנו את הכלים האלה והסבירו לו אלף פעמים, תסמוך, יש לך שישה מכשירים. אגב, שתדעו שסתם טייס עולה לאוויר ואין לו אחד מששת המכשירים הללו, זה לא משנה מה יש לו, דאון, אולטרה לייט, פסוק, בלון פורח, כן, אם אין לו את ששת המכשירים הללו, שהוא נוחת, שמים לו אזיקים על הידיים, ופשוט הוא מאבד את הרישיונות שלו, הוא לא יכול לטוס יותר, הוא נשפט על זה שהוא עבר על החוק, הוא חייב את ששת המכשירים הללו. ברור שגם לנו כיהודים יש שישה סדרי משנה, יש לנו מכשירים שבדקנו אותם על הקרקע. לפני שאנחנו עולים למסע החיים, אנחנו צריכים לדעת, קיבלנו תוכנה איך לאזן את הכוחות הנכונים בנפש האדם, איך לצאת מוורטיגו ולא שהגוף ישלוט על הנשמה, או הנפש הבעמית על הנפש האלוקית, או החיה על המלאך שבנו, אלא ייצור איזונים נכונים. כך אומר, הגעתי למסקנה מתוך החוויה של ורטיגו, ומתוך הבנת הטייס, ולנסות להבין את ההשלכות הרוחניות של טיסה, התחלתי להבין שבעצם אין מה לעשות, אין לי. חייבים להיות כלים. מי שברא את היקום הזה, היה חייב להניח פה כלים לבני אדם, איך לאזן את כוחות הנפש בצורה נכונה כזאת, לתת להם מכשירים כמו שיש לי בפאנל, ואז דלקו לי כל האורות האדומים בקוקפיט, להבין בקוקפיט של התודעה שלי, ופתאום התודעה דלקה והבנתי דבר אחד, אין אפשרות שמי שברא יקום כזה, כל כך מתוחכם, כל כך מסודר, כל כך מדויק, עם כל הקבועים הפיזיקליים של שאם מסיטים את אחד מהקבועים הפיזיקליים כבר אין תנאי קיום על פני כדור הארץ,
וזה הכל 0.00 משהו, שאם אם מסיתים אותם כלפי מעלה או מטה במיטה בעשירית או באלפית, אז פשוט אין יקום או אין חיים על פני כדור הארץ. הבנתי שהוא גם מניח כנראה מכשירים בפאנל, הבנתי שיש לנו 6 סדרי משנה ללכת אחריהם כדי להגיע ממש ממש אל היעד, אל הבסיס, אל התכלית. אגב, אחת מהשיטות שבהם יוצא טייס מוורטיגו, כשהוא לא מצליח לצאת ושמים לב לזה, אז פשוט שולחים מטס או שולחים אנשים אחרים, מטוסים אחרים, שיטוסו לצידו, ופשוט הוא טס הפוך והם טסים לצידו מימין ומשמאל, והוא רואה איך הם טסים את מצב הטיסה ומדווחים לו בקשר, תסתכל עלינו, ואז הוא מתהפך ומתיישר. זה מה שנקרא לכי לך בעקבי הצון, אורי את גדיעותייך על משכנות הרועים. אדם לא יודע, הוא פשוט איבד דרך, אז פשוט מאוד הוא צריך ללכת בעקבי הצון. עם ישראל הם לא נביאים, בני נביאים הם, וצריך לדעת שהם הולכים לך אחרי מנהיגי הדור, אחרי בני תורה האמיתיים, לא אחרי העיתונים, כן? אחרי המנהיגים האמיתיים שהם מובילים את הדורות, את עם ישראל מדור לדור, מה שנקרא לחילה בעקבי הצון. טוב, הטייס סיים את דברו, ובאמת ככה כולם התרגשו, מחאו כפיים, ואתה יודע, בינתיים כל אחד מזמין, זה מזמין לשתות בירה מהחבית, וזה מזמין לשתות, זה הכל כמובן כשר בדת, מזמינים וככה הם יושבים שם, והקצין קומנדו מספר גם, כן, אתה יודע מה, אני באמת, אני לא עולה לשמיים, אבל אני צולל הרבה, ובאמת עברתי את אותה חוויה, אבל עברתי את זה ממש במעמקים. חוויה של שיכרון חושים. נראה כי הנקודה של שיכרון חושים היא גם כן סוג של מין, איזה מין תרמית כזאת שאדם מרומה. העולם שלנו זה אלמא דשיקרא. וצריך לדעת, יש פה כל מיני חוויות שיכולות לרמז לנו, לא משנה, למעלה בשמיים, עמוק עמוק במצולות הים. והנה פה ככה הצוללן ככה נכנס פנימה לעומק של בערך 30 מטר מתחת לפני המים, ומתחיל לצלול. צולל יחד עם החברים שלו, שהוא רגיל לצלול איתם הרבה שנים. ונכנס ככה לאיזושהי, אני מדבר על משהו שבאמת קרה, כן? לא יודעים מי... מי מכיר ומי לא מכיר את הסיפור הזה, אבל מקרה זה דוד שלי שעבר את החוויה הזו. ונשים ככה, לוקחים את המשפחות שלהם ככה לרס נצרני, שמים את המשפחות שם שם על החוף כדי שיעשו על האש, ושלושה צרלונים נכנסים פנימה לתוך המים. אני לא יודע אם סיפרתי את הסיפור הזה או לא, אני חושב שלא כל כך זוכר, זכור לך משהו כזה, רוני? אתה זוכר כזה סיפור? לא זוכר. אז טוב, שלושה צוללנים הללו נכנסים לתוך המים, מגיעים לעומק של 30 מטר מתחת לפני המים. ויש להם אלפי שעות צלילה ביחד, הם ממש מנוסים, שלושתם היו בקומנדו. והם רואים מנהרה, מערה, בתוך המים, לעומק של 30 מטר, יפהפיה מדהימה. וככה עושים כינוס קודקודים, זה מין מכה כזאת, עם כמו אגרוף כזה, כמו שאנחנו עושים, היינו עושים ככה בתור לוחמים על הקסדה, הם עושים את זה בתוך המים, מקישים על הראש, והם פשוט, שלושתם יורדים על הברכיים, מסתכלים אחד על השני בעיניים, שלושה צוערנים, והשאלה שלהם אם להיכנס למערה או לא להיכנס למערה. ציוד כניסה למערה אין להם. הם צריכים כניסה למערה, זה חבל כדי לקשר אותו במהלך הדרך, כן, כשהם נכנסים, פנסים, וכמובן שלמעלה, מעל פני המים, צריכה להיות איזו סירה או משהו שהיא תוכל לעקוב אחריהם, כשהם נמצאים במצב של מצוקה,
שתוכל לחלץ או להזיק עזרה או כל דבר אחר. אבל אין שום דבר, אין ספינה למעלה ואין חבל, אולי פנסים ממש ממש קטנטנים שלא מתאימים בדיוק לאותה פעולה. אבל מכיוון שהם צוללנים מנוסים ויותר, מחליטים, יאללה בוא נלך על זה, אנחנו שועלי קרבות. והם נכנסים פנימה לתוך המערה. כמובן צריך, כמו שאמרתי, חבל כדי לקשור ולהיכנס, אבל הם נכנסים פנימה לתוך החדר הראשון, והתקרה מחורצת, וקרני השמש נכנסים פנימה, ורואים צל ואור וצל ואור ושוניות וצבעים ודגים צבעונים שנעים מימין לשמאל ומשנים כיוון בפתאומיות ככה וצבעים מרהיבי עין שהם לא ראו אף פעם, למרות שהם צוללים אלפי שעות צלילה באזור של אילת. והם כל כך התלהבו, פשוט מרוב תחושה של עושר, כאילו הם ככה מגיעים ככה עם הרגליים לתקרה, בום, נותנים מכה, עושים לופ, גלגולים, מרוב שמחה כזה. ופתאום הם רואים שהמנהרה הזאת ממשיכה, ויש שם עוד איזה מין מקום שאפשר להזדחל פנימה ולהיכנס לתוך עוד חדר. הם עוברים אחד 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 אחד, נכנסים פנימה, הם רואים אולם עוד יותר ענק ועוד יותר גדול, ופתאום זה עושה יותר חשוך, ודגי חשמל, וכל מיני דגים מרהיבים שככה, זה נראים כמו איזה פרוג'קטורים כאלה בלילה, בחושך, והם נכנסים פנימה, ועוד חדר, ועוד חדר. וממש ממש מתלהבים, שמצאו ממש אוצר של במעבה הים. אבל פתאום הם מסתכלים על השעון, הם מתעשתים לרגע, הם רואים 6 דקות. 6 דקות חמצן. הם עושים כינוס קוקפרים, מסתכלים אחד על השני בעיניים, והם מבינים את המשמעות של זה. המשמעות היא הרת אסון, כי אני לא יודע אם אתה מבין במה מדובר, רוני, אבל כדי לעלות מ... אני הייתי צולל בעבר, לא לעומקים כאלה, אבל הייתי צולל למשנוקל, אם הייתי מגיע לגובה, לעומק, בלי בלונים, לעומק של 10 מטר. אז כשעולים מהר מדי, יש מצב שמרגישים שעומדים להיחנק, ומעומק יותר גבוה יכול להיות מצב של פיצוץ ריאות. אז זה ככה, כן, להסביר למי שלא יודע. יש אדם שעולה עליית נר, מה שנקרא, עלייה בבת אחת, אז החלל בטח הזה מצטמק עם הירידה. יש מה שנקרא דיקומפרסיה, לחץ של עמת המים, של כל המים על גוף האדם. ולכן כשאדם יורד למטה, החלל בטח הזה שלו מתכווץ, והריאות מתכווצות, הריאות קפצות עוד הרבה יותר מאשר חלל בטח הזה. וכשעולים, אז הריאות עצמם מתפשטות הרבה יותר מהר מחלל בטח הזה. וזה יכול להגיע למצב שכשעולים עליית נר, שהריאות מתפוצצות, ויותר מזה גם כל העורקים מתמלאים בבויות אוויר, ואדם יכול לחטוף דום לב, וזה כמעט, זה מוות כמעט ודאי, בעומקים כמו 30 מטר, לעלות עלייה. צריך לעלות, אז קצת, ואז עושים תחנה ונותנים ככה לריאות להסתדר, להתארגן על עצמם, וזה מה שנקרא תהליך כזה של עלייה ממודרג, בצורה מודרגת, וכדי שהריאות לא יתפוצצו. וזה לוקח זמן שאין להם הרבה, זה לוקח זמן הרבה יותר מהשש דקות שנשאר להם. בדיוק. העלייה עצמה היא אמנם, רק העלייה עצמה אמנם משש דקות, אבל הם נמצאים בעומק המערה, הם לא יודעים, עכשיו הם צריכים לצאת מהמערה, רק אז להתחיל את העלייה. וזה אומר הרבה. הם עושים כינוס קודקודים, מסתכלים אחד על השני בעיניים, ומבינים שהם נמצאים בצרה. במילים פשוטות, הם מתחילים להבין שהם past tense, והם לא present simple. מה זה past tense? הם מבינים שהם נחלת העבר, הם חיים, אבל נשאר להם בדיוק 6 דקות לחיות, הם מבינים את זה. למעלה המשפחות עושות על האש, אבל הם נמצאים, יש להם את 6 דקות האלה, אבל רק אם יהיה ממש ניסי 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 ניסים, הם יוכלו לצאת משם. הבעיה היא שהמצב נעשה עוד יותר גרוע. הם מתחילים לחפש את הפתח, והם נלאים לחפש את הפתח, והם לא מוצאים.
מתחילים לחפש, ואתה יודע, אתה יודע איזה הרגישה נוראה הזאת, שאתה פתאום, עברתי. את החתך אתה לא מוצא, אתה... מבין. היום ונורא. הם נכנסו לפאניקה. נשאר להם 3 דקות. הם עושים כינוס קודקודים. מסתכלים אחד על השני בעיניים ומספר, הדוד שלי מספר, רב יוסף קיאטי. מסתכלים אחד על השני בעיניים. הוא אומר, אני כבר הבנתי שזהו. לא ראיתי מעולם את החברים שלי מצב כל כך נואש. הבנו שאנחנו ממש, ממש, ממש בצרה. עוד לא נקלענו לצרה כזאת, למרות אלפי שעות צפילה שהיינו ביחד. ואז פשוט מאוד זרקתי את עצמי, כבר לא היה חשוב מה יגידו, מה לא נגיד, ופשוט זרקתי את עצמי אחורנית, וצרחתי צרחה נוראה, ריבונו של עולם! אתה יודע, אומקה דליבר אומר בפעם הראשונה, אני בכלל אף פעם לא יודע מה זה תפילה, לא התפללתי אף פעם. הוא היה מורה לג'ודו, סגן מנהל בית ספר ומורה לספורט, חילוני מאוד. אני יכול לומר לך שהחילונות שלו הייתה ברמה אולי הכי גבוהה שאני כמעט מכיר בעולם החילוני. ממש טיפוס שלא לא מתחבר לכלום רוחני. פשוט צרח את הצרחה הזאת, פשוט אימת המוות, אימת המוות. אותם רגעים פשוט צרח את הצרחה הזאת, כן, ריבונו של עולם. והוא עושה סלטה, הוא מתהפך, והוא עומד בום, טרח. הוא עומד על עיגול של אור. הוא עומד על עיגול של אור, הוא רואה את הפתח. הוא לא מבין איך, תבין, הם נכנסו לעומקים ועוד ועוד, תבין. פתאום הוא עומד על הפתח והוא רואה בפנים את החברים שלו עדיין בתוך החושך, משוטטים ונלאים למצוא הפתח. והוא פשוט נכנס פנימה ותופס אותם ומראה להם את הכיוון, מראה להם עם האצבע את העיגול של אור. הוא לא יודע איך הם לא רואים, רק הוא רואה את זה. והם פשוט צוללים אחריו. והם יוצאים למערה דרך העיגול הזה. אבל יופי, הכל טוב ויפה. נשאר להם 2 דקות, לא יודע כמה זמן נשאר להם, דקה וחצי, 2 דקות, הם כבר אומרים, כבר נושמים את הרטיבות שבתחתית הבלון. כבר אין, כבר אתה מתחיל לחרחר עם חמצן, אין מספיק חמצן לנשום בתוך הבלונים. ומרגישים, כשמגיע לקראת סוף בלון, מרגישים את ה... יש איזה מין... לחלוחית כזאת, רטיבות של תחתית הבלון, מה שנקרא. והם פשוט סוחטים לעצמם את הבטן. והוא כבר קולט שזה היה נס. הוא אומר לעצמו, ריבונו של עולם, תן לי חיים. אני אחיה אותם בשבילך, אני לא אחיה אותם בשבילי. תן לי חיים. כל מה שאני, עשית לי נס, הראת לי את הפתח. תעשה לי נס גם עכשיו, תוציא אותנו בחיים, תוציא אותנו בחיים. אני מבטיח לך לחזור בתשובה, אני מבטיח לך את כל החיים שלי, לחיות בשבילך, לא בשבילי. וככה הם סוחטים את הריאות, ואתה יודע, אם לא סוחטים אז זה בעיה, כי אז פשוט הריאות יכולות להתפוצץ, הם סוחטים כמה שהם יכולים, ובתקווה שזה לא יקרה. והם עולים עליית נר, אין דיקומפרסיה, אין זמן לכלום, אתה מבין? פשוט עוד מעט אין חמצן ונגמר הסיפור. וסוחטים לעצמם את הריאות ועולים עליית נר, ואתה יודע, תוך כדי עלייה, מושכים את ה... יש איזה מין נחות כזה שמושכים אותו, ואז המצוף נפתח. וכך הם עולים בלב ים, מעולפים שלושתם, הראשים צפים על המים. אני דבר אחד אני כן יודע לומר, שלא עולים אף פעם בלב ים. זה אחד הדברים הכי מסוכנים שאפשר לעשות, זה לעלות בלב ים. למה? מסיבה אחת, כשאתה עולה בלב ים, אז קרישים, אתה רואה מיד רואה את הסנפירים של הקרישים. כן. אז פשוט מאוד, מה שקרה זה שהם הם, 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 הם יצאו, נכנסו בשעות, ב, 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 בשעות של... ככה לקראת הצהריים וזה, אבל הם פשוט מצאו את עצמם
הם מצאו את עצמם, בסופו של דבר הדוד שלי מתעורר כשהוא זרוק על חוף הים, ממש בקרניים האחרונות של שקיעה, זרוק על החוף כמו פגר, אין לו כוחות להניע את האיברים. יש תרגולת מיוחדת של צוללנים של לבדוק את הפגיעה של האיברים הפנימיים, כי יכול להיות שתעלית והכל נראה בסדר, אבל התפוצצו לך איברים פנימיים. אני צריך ככה תרגול של הזזת היד, הזזת יד ימין, הזזת יד שמאל, מתחילים ככה להניע את האיברים, והוא בודק את עצמו ככה ממש בקושי, ומצליח איפה שהוא רואה שהכל בסדר, הוא פשוט לא מאמין, אתה כאילו קיבל את החיים במתנה, זרוק על החוף, מסתכל, הוא רחוק ממנו, הוא רואה את החבר שלו, ופתאום הוא רואה חבר אחר שקם ורץ לחבר השני שלו, אנחנו חיים בפוקס, אנחנו חיים בפוקס. ואני כבר ידעתי שפוקס לא קיים. והבנתי שאנחנו לא חיים בפוקס. הבנתי שזה משמיים. אני יודע מה צעקתי, אני זוכר מה הבטחתי, וכך הוא התחיל את תהליך התשובה שלו. טוב, הצוללן גמר לספר את הסיפור שלו. הוא הסביר כאילו איך הוא ככה מגיע להשם מתברך מתוך עומק מעמקי הים, ובא ואחד מהחברים שם הוא קצין בסיירת מטכ"ל, ואחרי השירות הצבאי שלו החליט דווקא יאללה טיול ג'יפים במדבר, וככה הם מתחילים מחליטים לקחת את המדבר הסהרה, ואתה יודע, באפריקה, זה לא כל כך פשוט. יהיו ג'יפים של כמה לוחמים רציניים שחושבים את עצמם, שמנצחו את איתני הטבע, ותוך כדי נסיעה ככה, כשהם רואים נופים מריבים, אתה יודע, דווקא, מה שמשך אותם זה דווקא חולות המדבר, והנופים המריבים שלו, במקום שלא דרכה בהם רגל אדם, מה שנקרא. הם ככה, עם הג'יפים נכנסים לכל מיני מקומות, מצלמים, דיונות יפות, נופים ערבים, שקיעות, זריחות, אבל באיזשהו שלב הם ככה קצת מתברברים בניווט שם, בתוך החולות. מנסים למצוא את דרכם, לא כל כך מסתדרים, ומתקעים בלי דלק עם הג'יפים שלהם שם, זרוקים שם בתוך המדבר, נשים ככה למאוטטים למצוקה, ובינתיים עוברים כמה שעות ולא מוצאים אותם, נמצאים שם בלב המדבר עם הג'יפים שלהם ככה. אין להם מערכת של קשר? כמו שהייתי בצבא, היינו בסיני, אבל אין להם מערכות של קשר. כן, יצרו קשר, עדיין לא הגיעו אליהם, והם נמצאים שם זרוקים, לא יודעים מה לעשות. באיזשהו שלב הם מחליטים ככה לעזוב את הג'יפים ולהתחיל לצעוד ברגל, כי אם יישארו שם הם מרגישים שפשוט מאוד אין להם מה לאכול, אין להם מה זה, הם מתחילים לנוע. אני רואה להם שהם תוך כדי שנמצא המדבר וחם ולוהט, אתה יודע איך זה נראה, איך המדבר נראה. אני נראה כאילו שם המים שם רחוק, וזה נראה כמו זה, שזה מין, נקרא פאטה מורגנה. פאטה מורגנה, כן. בדיוק. והם מתחילים ככה, אתה יודע, מרוב חום, אתה יודע, אתה מתחיל להזות, ואתה מתחיל לשמוע כבר צלילי חליל, ופתאום אתה מתחיל לדמיין לעצמך תמרים, וזה האגם ככה נחמד, ומתחיל לפנטז לעצמך רק את מה שאתה היית רוצה שיהיה, אתה מבין? כאילו כל אדם בתוכו יש לו איזה מין מנגנונים של הוא רוצה לחיות, והוא רוצה שיהיה לו טוב, והוא רוצה לחיות את החיים האידיאליים, ולפעמים כשנמצא ממש מצב של מצוקה, אפילו בתת התודעה שלך, פועלת החוצה את החומות שלך דרך הדמיון, זה צפו למיטת התודעה לדמיון, אתה מתחיל להזות ולראות כאילו יש אנשים ו... חליל, ורועים, ולא יודע מה, ומים, שנקרא פאטה מורגנה. האנשים האלה מתחילים ככה
לנוע לכיוון, כאילו אולי יש שם בתקווה שהם ימצאו מים, ומתחילים לנוע ולנוע, וכל פעם כשאתה מגיע פתאום שזה מתרחק ממך ואתה ומתאכזבים עוד פעם ועוד פעם, עד שבסופו של דבר מצאו אותם וחילצו אותם. אבל הקצין הזה מספר איזה, כשאתה ממש מגיע אל מול ממש אימת המוות, אתה חושב שאתה לא יודע מתי הסיפור הזה ייגמר, אם הוא בכלל ייגמר בצורה חיובית, אם בכלל יחלצו אותם, אם בכלל יגיעו אליהם. אבל תוך כדי ההליכה הממושכת הזאת והחיפוש אחרי מים, ואתה פתאום מתחיל להבין את נפש האדם, פשוט, אנחנו כל החיים שלנו, אנחנו פשוט חיים את החלומות שעולים לנו מדת התודעה שלנו לדמיון, ואנחנו רודפים כל הזמן במסעת נפש בלתי נלאית אחרי הדמיון שלנו. והעולם הוא בסך הכל פטה מורגנה אחד גדול. כל העולם הוא פטה מורגנה. לא צריך להיות במדבר בשביל זה. כל אדם שטיפ טיפה יחשוב, יעשה, יראה שבעצם מה שקורה לו זה שהוא רודף אחרי הדמיון שלו כל הזמן, רודפים אחרי הרוח כל הזמן. נכון. על מה דשיקרה. אז באיזשהו שלב אתה שואל את עצמך, אז מה התכלית? אז אתה מגיע, ופתאום אתה מגיע שזה לא נכון. פתאום אתה מגיע שזה אשליה. ושוב פעם, ושוב פעם, העולם הוא פטה מורגנה. העולם הוא ורטיגו. העולם הוא שיכון מעמקים. אתה יודע, גם בצלילה לפעמים, כשהצוללן רוצה לצאת החוצה מהמים, אם הוא נמצא במצב של שיכון מעמקים, הוא יכול לצלול למטה, כדי לחפש לצאת החוצה מהמים. וזה אסון. אם הוא לא, אם הוא ימשיך לצלול למטה, אז המצב השיכרון מעמקים שלו רק ילך ויחמיר. עד שבסופו של דבר יגמר לו החמצן, אם הוא ממש משוכנע ש... זה ספר לנו הקצין סרף מטכ"ל, הבנתי את החיים. מתוך תופעות הטבע, התופעה הטבעית הזאת, קלטתי באיזה עולם אני חי. הצלחתי להשתחרר מה... שקר של העולם מתוך החוויה של פטה מורגנה. יש שם בחור אחר מתוך החבורה הזאת שסיפר שהוא דווקא הלך למודיעין, אז מודיעין, מה הוא יכול לספר כבר? אתה יודע, יושב עם מחשבים, ואתה יודע, זה כבר לא בדיוק, אתה לא הולך, לא, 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 לא בים, ולא ב, לא בשמיימי, ולא מעבר לים. כן, אז מה? אז מה? הוא לא, כן, הוא לא חיפש בחוץ. אבל אתה יודע, לפעמים אדם שנמצא אפילו בחדר קטן ולא עובר את החוויות החיצוניות הללו, אבל הוא יכול לעבור תמורות בנפש כל כך עמוקות וכל כך חזקות וכל כך פנימיות ואמיתיות, שהן הרבה יותר מכל החוויה החיצונית הזאת של לטפס הרים ולטוס בשמיים ולצלול במעמקים. ספר לנו הקצין הזה שבעצם יחידה מיוחדת, שכדי לבחור את אנשי הריגול, אז עושים להם כל מיני תרגילים, את השיר המיוחדים האלה כדי לבדוק את הנאמנות שלהם, את ה-reliability שלהם, כן? אז פשוט מאוד, איזה תרגיל ככה מיוחד שאסור, שכך הם בוחרים את האנשים, עושים איזה מבחן כזה, שלוקחים... את החיילים האלה, ושמים אותם בכל מיני תאים. כל תא יש מחשב. סוגרים את התאים האלה. ולמעלה יש נקודת תצפית, שחדר בקרה כזה של התצפיתנים, שהם מתצפתים עליהם, ורואים את ההתנהגות שלהם בתוך המחשב. עכשיו, החיילים האלה, שמצאים שם בתוך חדרי המחשבים, מה שהם יודעים זה, הם צריכים להצליח. הם צריכים להשיג, זה מין משחק כזה שבו צריך להשיג מעמד, לקנות בית, רכב, להצליח. בקיצור, יש מין משחק כזה של כסף, של, זה כאילו מדמי חיים. כל אחד צריך, הוא רוצה לשאת את, את, את בחירת ליבו, אבל מה שקורה במשחק הזה ששנה, הם יצרו אותו עם תוכנה כזאת של תחרותיות, שלא כולם יכולים להגיע להכל. וישנה תחרותיות בין האנשים, מי ישיג מה. אין לכל אחד את האפשרות להגיע להכל. יש אולי מתוך 5 אנשים, סליחה, נגיד 10 אנשים, יש 5 בתים, זהו, זה הכל. ויש
ארבע מכוניות, וכזה הדבר. יש תחרותיות ביניהם, מי ישיג את ה... מה שמעניין את החיילים האלה זה מין משחק תחרותי, ומי ינצח, ויש להם אפשרות לעשות כל מיני פולשטיק, וכל מיני תרמיות והונאות, ובתוך המשחק הזה. אבל התצפיתנים, בחדר הבקרה, כן? החיילים יודעים שהם רק צריכים להצליח, הם רוצים לבדוק את כושר ההצלחה שלהם, את היכולות שלהם, לאן אתם מסוגלים להגיע. בואו נראה אתכם, את יכולות ההצלחה שלכם, כמה אתם מצליחנים. בחדר הבקרה לא מסתכלים על זה בכלל, הם מסתכלים על האמינות שלהם. מה הוא מוכן לעשות כדי להגיע להישגים הללו? האם הוא באמת היה מוכן לסדר את החבר שלו? האם הוא מוכן לעשות דברים שהם לא קשרים כדי להשיג את להונות, לרמות? וככה המשחק הזה הוא משחק פתוח שאפשר לעשות כל מיני... כמובן, מכיוון שהחיילים האלה לא מבינים בדיוק מה רוצים מהם, לא מגלים להם בדיוק את האמת, מספרים להם רק שככה, מי שמצליח, אז הוא זה שמתקבל, אז כאילו זה מין משחק מדומה. וכך אומר, ככה קיבלנו מחזורים, אנחנו רואים את האנשים ככה נלחמים אחד עם השני, ומה שהם מוכנים לעשות זה אוי ואבוי, מה הם מוכנים לעשות כדי להצליח. אבל הם לא יודעים. שאנחנו התצפיתנים מסתכלים על דברים אחרים לגמרי. אנחנו מסתכלים רק על המהלכים שלהם, מה הם מסוגלים לעשות. ככה מבינים, קולטים את התכונות האמיתיות של האנשים. כמה הם אמינים, כמה הם אכפתים כלפי האחר, איזה מידות יש להם, מתאים לנו, לא מתאים לנו. אדם כזה יכול להשתתף בתוכניות ביון, ריגול, כל מיני כאלה דברים שאנחנו צריכים לסמוך עליהם. ולאט לאט אומר, מחזור ועוד מחזור, ולא הבנתי בהתחלה, וככה לאט לאט לקח, עד שלקח לי להבין שבעצם מה אני עושה, אני כאילו משלה אותם, אבל בעצם כל העולם הוא כזה. כל העולם הוא תוכנת מחשב של אלוקים. כל העולם הוא פרוגרמה, הוא תוכנה אלוקית, וגם אני בתוך המשחק הזה. אני אפילו שיושב בחדר בקרה, ואני חושב שאני כאילו, וואו, אני מעלם, אבל בעצם גם מעלה יש חדר בקרה. ולכולנו יש, מה שנקרא, דם הלמעלה ממך. עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נתבים. ובעצם, כאילו, העולם הוא מלא מצלמות נסתרות, וכל העולם הוא מצלמה נסתרת אחת של הקדוש ברוך הוא. אין מקום של, איך אומרים, לתתר פנוי מיני וכולה כמה כנחשים ממש, ואפס הוא לא טוב, ואין עוד מלבדו. שבעצם מה אני חושב, כאילו, אני, המודעות שלי היא כזאת, היא קטנה. אני קולט שאני מתצפת על החיילים אלה שבאמת לא מבינים את מה אני מחפש מהם, אבל כנראה שגם מעלה יש מערכת כזאת, ואולי אפילו זה מערכות ממודרגות, אחת מעל השנייה, אז לעצמותו של אלוקים. והבנתי שהוא התצפיתן הגדול, שמתצפת על כולנו, על כל העולמות, ועל כל וכל אחד חושב שהוא האולטימטיבי, הוא התצפיתן האחרון, אבל בעצם התצפיתן האחרון זה רק אלוקים. וכך אומר, התחלתי להבין, נפתחו לי ככה יותר שערים איך לנסות להבין את העולם שבו אני חי. מתוך המחשבים, ככה מתוך התוכנה הזאת, התחלתי להבין את התוכנה של אלוקים שאני בעצם שותף לה. שבעצם כולנו נמצאים בתוך הדמיון האלוקי, אבל הדמיון האלוקי הזה הוא מציאות. כי אצלו אין הבדל בין דמיון למציאות, זה הכל, איך אומרים, הוא המדע, הוא היודע, הוא... כן, הוא הכל, אז אצלו אין את החלוקה הזאת. כן, אנחנו כולנו, כל המציאות שלנו נמצאת בתוך התוכנה האלוקי. וכך הגעתי למסקנה שאני בעצם הצלחתי להשתחרר מהשקר. זה נתן לי, זה הדליק לי את המודעות. תיאטרון בובות, הרב, תיאטרון בובות, באנגלית קוראים לזה טאפט שו. כל אחד חושב שהוא עושה משהו, אבל לא יכול לעשות כלום, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. זה כבר הגעת עכשיו ליובל עובדיה. אתה כבר עכשיו, כן, הגעת לבחור אחר שפשוט אחרי השירות הצבאי שלו לא עניין אותו בכלל, הולך ללהקת הנחל, שם
כמה שירים, חשב שהוא הולך להיות כוכב, ואחרי השירות הצבאי שלו טס להוליווד, התחיל ללמוד משחק, והתחיל לשחק משחקי אקשן, וטעה בפוזות ועניינים, וחשב ששחקני ההוליווד הם אנשים הכי מאושרים בעולם, כי הם מחזיקים, הם תלויים על הפוסטרים הכי גדולים בעולם, והנה הוא התגרש מזאת, והתחתן עם האי, והכל. עד שהוא מגיע לשם ורואה, רואה את השקר, ורואה איך שאנשים האלה מומללים, ואיך שמתחתנים אחד עם השני בגלל כסף ובגלל מעמד, הם מחייכים למצלמות, אבל בעצם חיים חיים מומללים עם סמים ועם קורפשן והרס נורא, ומגלה לאט לאט שבעצם השחקנים זה חיי אומללות שפשוט פוקדים עליהם כל הזמן, תעשה ככה, לא עשית אותו, תחזור חזרה, וכלפי המצלמה הם נראים הכוכבים הגדולים, אבל בעצם הם האידיוטים השימושיים של כל מיני דימאים למיניהם, שאפילו רק כדי לשתף אותם הם צריכים להתחנן על נפשם לפעמים, ולעבור שנים על גבי שנים של לפעמים השפלה ותחרותיות נוראה, וחיים לא חיים. וגם מי שהגיע לצמרת הגיע לפעמים על ידי, לא משנה, אנחנו לא נפרט כי אני לא רוצה להיכנס כאן לכל הדברים, אבל השם הרחם, יש שם הדברים נסתרים שהוא היה לא כדאי לומר, אבל שהם פשוט מוכרים, הם מוכרים את עצמם לכל מיני מפיונרים וקורטים ברית עם המוות בשביל להגיע למעמד שהם מגיעים אליו. לא משנה, לא ניכנס לזה, אבל הוא התחיל להבין דבר אחד, שהחיים המאושרים שהוא חשב שהוא ימצא באמריקה, הוא ימצא שם בעולם המשחק. לא, העולם הוא לא משחק. השקר של החיים, לכולם יש מסכה על הפנים. את המסכה מחייכים כלפי המצלמות. חיים, כאילו, כל אחד שחקן על הבמה. ובאיזשהו שלב מתעייפים מזה. החיים, כמה אתה יכול לשחק? כמה מסכות? כמה להחליף מסכות כל הזמן, ומתי תנוח הנפש מכל השקר הנורא הזה, מכל הזיוף הנורא הזה. וכך הוא מתחיל להבין שהוא בעצם חשב ששם נמצא האושר, אבל האושר רחוק משם, כי האמת רחוקה משם, והשלווה רחוקה משם, ואין פשיטות ואין תמימות, והכל מלאכותי והכל מזויף, פלסטיק, לא אהבות ולא הסמכות, ולא החיוכים, ולא המבטים. הכל, החיוכים מסתירים עצב, והאושר המזויף מסתיר טרגדיה נוראה. ובעצם השקר של החיים, אלוקי מסכה לא תעשון עימדי. גם לא נשכח. כן, גם לא נשכח בעצם הרב שהם בעצמם יודעים את זה, למה הם צריכים להגיד צ'יז, שאומרים את המילה צ'יז באנגלית, זה גורם להם לראות מחייכים, אבל בעצם לא מחייכים באמת. כן, ברור. צריך פשוט להרים את שרירי הלחיים, אבל זה לא נקרא חיוך. הדבר מזכיר, אתה יודע מה זה מזכיר לי? מזכיר מחקר, שהיה זה הודי שהביא דובים לאמריקה, והוא סגר חווה, והם חלל עם החלל שלו, והדובים מתחילים לרקוד. ואמריקאים לא הבינים, פשוט, אתה יודע, משלים הרבה כסף לראות דובים, זה חיית טרף, רוקדת, זה דבר מדהים. איך הצליחו לאלף דוב לרקוד? פתאום דוב מבין במוזיקה. זה קצת, אפילו היה לא רק מרשים, אפילו מבהיל לראות את זה. ופשוט מאוד, קבוצת מחקר שהתעניינה בשיטות שיטות האילוף ההודיות. תעשו להודו לראות איך הם עושים את זה. ברזל רותח שהמסכנים עומדים עליו. כן, אז זה בדיוק העניין, שהם פשוט שמים שם חווה עם גחלים על הארץ, הבוערות. והדובים האלה, פשוט, אחרי שהם משחררים אותם מתוך החווה הזאת, הם פשוט דורכים על הגחלים, מקבלים קביעות ומרים את הרגליים, ומשמיעים להם כל הזמן את הצלילי החליל האלה. ולאט לאט במשך החודשים נוצרת התניה בין המוזיקה לבין הכאב, שזה גורם אפילו להפרשה אנדרנלילית במוח מרוב חרדה ופחד אצל הדובים עצמם, שבגלל שהם מקבלים קביעות מרגליים פשוט מרימים את הרגליים למעלה, ולאט לאט נוצרה התניה
ובאיזשהו שלב, אפילו בלי גחלים, פשוט ברגע שהם משמיעים להם את המנגינה, הם כבר היו מרים את הרגליים, מכיוון ש, כמו שאמרתי, ישנה הפרשה אנדרנלינית במוח, היא נוצרה מתוך ההתניה. זה יצר חרדה, זה כמו שחר אדום, שחר אדום לסדרות, כן, פתאום כולם רצים למקלטים. אתה יכול לצעוק את זה היום, אתה תראה, כולם רצים למקלטים בלי שיהיה באמת משהו אמיתי. מה קרה? זה לא צריך שזה יהיה משהו אמיתי. זה כבר קשור להתראה. אז הם קיבלו את זה כהתראה. כאילו, המוזיקה היא בכלל מערכת הזעקה עבור הדוב להרים את הרגליים, כי הוא הולך לחטוף קביעות. ומרוב חרדה הוא פשוט מרים את הרגליים. אז כמה הוא מבין במוזיקה? כלום, אבל זה נראה על פניו, כאילו זה הכל חיצוניות אחת גדולה, שזה כאילו נראה שהוא מבין במוזיקה, שהוא מרוקד לצילי מוזיקה והתחבר למוזיקה, איזה התחברות, ההפך הוא הנכון. מה שאני רציתי להדגיש, זה לא לגבי החיות, יש הרבה דוגמאות, אתה יודע, זה יותר לגבינו, מה זה אומר לגבינו כבני אדם, תראה, איך בעצם... זה הכל משחק, זה נראה בהוליווד מאלפים למראה חיצוני של אושר. לא, אין שם אושר, לא במשחק, נהפוך הוא, יש שם טרגדיה נוראה, כי ברגע שאתה ליצן כלפי חוץ משמח אנשים אבל אתה עצוב, וככל שאתה יותר כביכול נראה שמח מבחוץ, כך גדל העצב מבפנים, אז כך גודל הטרגדיה, וזה מה שקורה שם. למעשה אתה מגיע לעולם של corruption, של קריסה, קריסה עם סמים, ועם פשע, והכל מתחת לפני השטח, ואלכוהול, ובגידות, ושקר נורא, ואין לא אהבה ולא רחמים, ולא כלום. אבל מבחוץ חייבים לחייך למצלמה כל הזמן. וצריך תמיד להיראות טוב כדי להיבחר להגיע לעוד אודישן ולהגיע לעוד להיבחר לעוד סרטון ועוד סט. הנקודה היא שדווקא שם גודל הטרגדיה, המרחק בין האמת, בין החיים האמיתיים והפשוטים והיפים לעולם של מלאכותיות ופלסטיקיות, הוא נורא. הוא מגיע לשיא השקר שם. בן, שדוגמאות מבעלי חיים, יש לנו גם כן את הדולפין, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל איך מלפים דולפינים, אבל דולפינים, אני הייתי בהופעות בארצות הברית, גם כן לפני 4 שנים. עם דגים, נותנים להם לאכול בתנאי שהם עושים דברים מסוימים. כן, אז אני מכיר את זה עם דולפינים אוהבים סוכר, אגב שאתה יודע. אז מה שעושים זה כדי לאמן אותם, כדי שהם יקפצו מחישוק, שמים להם את הקוביית סוכר מעבר לחישוק. הדולפין, נותנים לו קודם כל לרחרח את הסוכר, ואז שמים לו את זה מעבר לחישוק, ואז הוא קופץ דרך החישוק כדי לקחת את זה מיד של המאמן, והוא חוטף את זה מיד של המאמן וצולל. ורוצים לאמן אותו לעשות את זה בלי קוביית סוכר, לוקחים עוד פעם קוביית סוכר, שמים לו לרחרח את זה, ואז עכשיו מרחיקים את זה לא, 2 מטר. הוא קופץ, הוא נאלץ לקפוץ לתוך המים ולקפוץ עוד קפיצה לכיוון היד של המאמן. כך לאט לאט מרחיקים לו את זה, מקפיצים לו את זה אחרי 5 דקות, אחר כך אחרי 10, אחרי זה. הוא לא מת שאחרי זמן הוא יקבל את זה, בכל מקרה. זה סטימולוס, כן? זה לאט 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 מרגילים אותו, אחר כך אחרי יום הוא מקבל, ואחר כך הוא בכלל לא מקבל, הוא מקבל עטיפה ואחרי זה, או עידוד, אבל תמיד תמיד שהוא רואה את החישוק, נעשה לו מתוק כמו סוכר, נעשה את התניה חיובית. במקום התניה השלילית, כמו שראינו עם הדובים, יותר התניה שלילית, יוצרים התניה חיובית על ידי סוכר לדולפינים, עם עידוד וכו'. אבל אני רוצה לחזור לאדם עצמו, אתה מבין? יש לנו כאן עוד אחד מהבחורים שם, שהיו באותו קומזית והגיעו ל-9.9.1999, בשעה 9:09 למלון דן. קצין בסייעת גולני, שלא מעניין אותו כל הדברים האלה, לא צלילה ולא מעניין אותו שום דבר, הוא רצה ליהנות מהחיים. ליהנות מהחיים, נסע למזרח הרחוק, הוא כל הזמן מסתובב עם, אתה יודע, עם התרמיל על שכם. קצין סייעת גולני, מעניין אותו למצוא ריגושים, חוויות, מחפש כל הזמן, טפס עוד איזה הר שהוא לא כבש, ועוד איזה נופים מדהימים. אבל
יודע מה זה נשאר 6 שנים שם. קם בבוקר. כבר, אתה יודע, מה מרגש אותו? עובר על כל הריגושים. כבר, כבר לא יודע מה הוא עושה, מה הוא עושה עם עצמו הבוקר. לפה, כבר הוא היה בגנגס, הוא היה פה, הוא היה שם, טיפס, היה בטיבט, היה שם. ראה הכל, בן אדם, טוב, נחזור לארץ. והאנשים האלה באיזשהו שלב נראים מותשים, עייפים, משועבדים לריגושים. לא יכולים לריגושים וכבר אין מה שירגש. כבר לא נשאר. כן, הנקודה היא שבאיזשהו שלב, אדם כזה קם בבוקר עם התרמיל שלו ואומר, לאן הולכים עכשיו? כאילו, מה לא ראיתי? מה נשאר? מה ירגש אותי? שום דבר כבר לא מרגש אותו. הוא כבר הלך וראה הוא מחפש רק ריגושים. אתה עובר מריגוש לריגוש, כמו קרש קפיצה בתוך, כמו קרש הצלה בתוך הים. אתה מבין? ומה שקורה זה שאנשים האלה מבדים את החלות שלהם להתחייב, להקים חיים נורמליים, לחיות חיים של חיי ניסויים נורמליים. וכשמגיעים לארץ ומתחילים לראות את כל החיים הנורמליים האלה, פשוט אתה לא מבין מה קורה לאנשים האלה בראש. הם אומרים, אני לא יכול, אני לא מסוגל לכאלה חיים. חוזרים חזרה עוד פעם. שפה מטיילים מהודו לארץ, לארץ, להודו, לנפל, לכאן, ומטיילים. החיים עוברים להם. הם לא, ופתאום מגיעים, ככה אתה בן 45, ושמסתכל, מסתכל על האנשים האלה שחיו כמו נמלים, אבל הם חיו בשקידה, והצליחו להקים משפחות, בתים, מחתנים ילדים, נכדים, מזמינים אותך לשמחות, אתה מגיע רווק, מזדקן, שאולי עבר עם המקל שלו והמוצ'ילה שלו, לא יודע איפה, באיזה יערות עד וכל מיני מקומות, וחשב שהוא לא יודע מה הוא הולך לחפש, שהוא חי, אבל מסתכל, מה, חברים שלי הקימו בתים, דורות לתפארת, איך הם חינכו את הילדים שלהם, איזה ילדים, איזה פרחים, ובן אדם עוד לא מצא את הזיווג שלו, עברו לו החיים ככה בין האצבעות. החוסר יכולת, השעבוד לריגושים, גורם לאנשים, היצר הרע מעסיק אותם באש כל הזמן, ונותן להם לבזבז את השנים היקרות האלה של בנייה, של, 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 של לעבוד באמת את הקדוש ברוך הוא ולעשות את הדברים הנכונים כדי להגיע באמת להישגים הנכונים, למצוא את תכלית החיים, מרגיש שהחיים התפספסו לו. עבד של, אבל יותר מזה, באיזשהו שלב, אין לו עושר. הוא לא מרגיש, הוא נעשה חיצוני מאוד מאוד. ריגושים זה דבר חיצוני. רגש או תחושה של, של, של הנאה זה רק על ידי דברים חיצוניים. באיזשהו שלב, אדם כזה, מספר אותו, קצין סיוד גולני, אני לא הגעתי אמנם לגיל 45, אבל ראיתי את האנשים האלה, ש, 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 שכבר לא יכולים להקים בית, והם מזדקנים, וזה ייצב להם את החיים, וראיתי לקראת מה זה הולך, ואיך אנשים עוברים, שהחברים שלהם חוזרים חזרה לארץ, הם עוברים להמשיך לטייל עם קבוצת מטיילים אחרת, ואחר כך עם גרמנים, ואחר כך עם אירופאים, כדי להמשיך לטייל גם כשהחברים האחרים בינתיים חוזרים לארץ, ובונים משפחות, וחזרו לעצמה, והולכים לבנות חיים, והוא פשוט ממשיך הלאה עם הטיולים שלו, לא מתבגר, לא מתבגר. הנקודה היא שבאיזשהו שלב הבנתי שאני לא מוצא ברעש החיצוני הזה של העולם שום שלווה. שום שלוות הנפש יותר. ההפך הוא הנכון. ככל שהשנים עוברות, הנפש מצטערת יותר. תחושת האבדון, איך שהזמן בורח לך, חוסר המס, חוסר היכול שלך לעשות עם עצמך משהו, נעשה נורא. ואתה מרגיש כאילו אתה שוקע בתהום, והתהום הנשייה, וכאילו אתה נמשך עם הרקנות פנימה לתוך עמקי התהום, כוח משיכה אדיר שאתה לא יכול מהסחף. אתה מכור לריגושים, מכור לחוויות רגיעות זמניות חולפות שבעצם לא מבוררות אותך לשום תכלית. אין להם עתיד, אין כלום. ובאיזשהו שלב, כשהגעתי לארץ, הוא מספר, ובאתי לבקר באחת מהפעמים, וקשר אליי חבר שהזמין אותי לשבת. הגעתי לשבת, את ילדים שלו בשולחן שבת, וראיתי את דברי התורה על השולחן, ראיתי איזה יופי, איזה בית הוא הקים, אישה צנועה, בית יפה, וקינאתי, וידעתי שלי אין,
ולא היה שם טלוויזיה, ולא היה שם ריגושים של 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 לא יודע מה, כל מיני, אבל היה שם שקט, היה שם איזו שלווה כזאת, לא היה רדיו, לא היה פלאפונים, לא היה כלום, היה שקט. בתוך השקט הזה הבנתי שפשוט קיביתי את המנועים לשבת אחת, את הרע של חיים קיביתי מנועים. פתאום הבנתי שאני לא מחובר לעצמי, שאת הקול הפנימי שלי לא שמעתי אף פעם, שתמיד הרעש החיצוני יסיק, והוא מעסיק אותך כדי שלא תשמע חס וחלילה את הקול הפנימי שלך, כי אם תשמע אותו, אתה עלול להיגאל. ורק בשבת, שככה פתאום הגעתי לזה מנוחת הנפש, והיה זה שקט, שהוא לא לחפש ריגושים, ולחשוב על מה, איזה הר כובשים היום, ואיזה, אלא פשוט מאוד ישבתי בלי, כאילו בחוסר מס, זה כביכול היה בחוסר מס. אבל האיסולציה הזאת, תמיד איזו התבודדות, שגרמה לי להתבוננות פנימית, אלא זה מין תחושה של שלווה עמוקה, עמוקה פנימית. את האושר שלא מצאתי שם, לא בהימלאיה, ולא בנפאל, ולא בטיבט, פתאום קיבלתי את זה פה דווקא על ידי שבת אחת, ורציתי עוד שבת, נשארתי לעוד שבת, והזמנתי את עצמי. אך לאט לאט התחלתי להבין שאנחנו הישראלים, יש לנו מחלה, יש לנו נשמה גדולה של F-16, של מטוס F-16C, מטוס קרב, ואנחנו מחפשים בעולם, ומחפשים, הופכים את כל הקערה, ואת כל מקום שאתה הולך זה ישראלים, תפס את ההימלאיה, אתה יודע, את האברסט, אתה תמצא שלושה ישראלים, קומדס עם גיטרה, יאללה, ציון, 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 בוא, תגיד לי, בוא, יש לו סיגריה, תבין, כאילו, מה חיפשנו? הנשמה הגדולה שלנו גרמה לנו לחפש, חיפשנו עושר, חיפשנו שלווה עמוקה, אבל הקדוש ברוך הוא נתן אותה, את הפתרון, בכפר הקטן, שקוראים לו ישראל, מתחת לאף שלנו, תורה ומצוות, שבת, שבת קודש. ההתבוננות, ההתבודדות, האיסולציה, הכיבוי מנועים של הרעש החיצוני הזה, איכשהו גרם לי להתחבר לאיזה קול פנימי חדש שלא הכרתי לעצמי. לשקט פנימי, לאיזה מין עושר שאין בו התמכרויות לריגושים, אבל יש בו שלווה עמוקה, שמשחררת מכל השעבודים. כך התחלתי להבין את הדרך אל הפנימיות שלי. התחלתי עם השבת, התחלתי להבין שלא צריך לחפש בעולם ולהסתובב ולהפוך את העולם לגדרה. לא צריך. השקט הפנימי הזה, לא בשמיים, לא מעבר לים, כי אם בפיך או בלבבך לעשותו. אנחנו מתקרבים לסוף. ובאמת כבר ראינו את הוורטיגו, ואת השיכון מעמקים, ואת הפאטה מורגנה, ואת התוכנת מחשב של אלוקים, ואת האשליה והדמיון של שחקן הוליווד, שהחיים הם במה וכולם עם מסכות על הפנים, את השקר של העולם. אבל בואו נזכור שאנחנו כחברה חרדית, אנחנו חיים פה, יש פה עיתונים, יש פה פלאפונים, יש פה אינטרנט, ויש פה עורכי עיתונים, ויש פה... אבל לא הם צריכים להוביל את הדור. הם מובילים את השקר. מישהו עובר את האמת. חכמי הדור מובילים את הדור. זה גדולי הדור. זה אמונה, אמונת חכמים. זה רוח הקודש של גדולי ישראל. זה כוחה של תשובה שחושף את השקר בכל מקום, ופשוט מכניע אותו, ומשסה אותו. ואומר, רק הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את האמת הפנים פנימית. לא מסכות. כן, כמו שאמרתי, לא לחיות עם גלים קצרים מהגוף שלנו לגוף של העולם, מהחיצוניות שלנו, אלא לשדר בגלים עמוקים מהנשמה שלנו, נשמת היקום, עמוק, לשדר עמוק, להבין, להתחבר לאלוקות, זה התכלית. אני רק אסיים בדבר אחד, יש שם גם חובש קרבי, קצין חובשים קרבי. תראו, אני לא טיילתי בעולם כמוכם, לא עשיתי את כל מיני, אני נשארתי פה בארץ. אבל תדעו לכם, שומע אותי רוני? כמובן. שכשאני הייתי בקורס חובשים, ואני מספר לך אמת לעמיתה, כשאני הייתי בקורס חובשים. כשאני הייתי בקורס חובשים,
אומר, הקצין חופשים, אני לא הייתי קצין חופשים, אבל לא משנה, אבל אני כן הייתי בקורס חופשים בעד 10. וכשקצין החופשים הסביר על הלוח איך עושים החייאה, אני תפסתי את עצמי והבנתי משהו מדהים, שהיהודים עושים החייאה כל בוקר. ואני עכשיו התחלתי להבין מה זה בדיוק התפילין שהם שמים על הראש, ומה זה התפילין של יד שהם שמים כנגד הלב, ומה זה התלית הזאת שהם שמים. התחלתי להבין שמשהו פה, יש פה סימטריה, יש פה הגבלה למבנה האנטומי של גוף האדם, שיש פה סדר של ה-ABC, של, של, של סדר ההחייאה. למה אני מתכוון? כן. יהודי קם בבוקר. הדבר הראשון, מה הוא אומר? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי וחמלה רבה אמונתך. 12 מילים. האמת היא שככה זה, שצריך להמתין 12 שניות, כן, לפני שקמים. ואלה 12 שניות שאנחנו ממתינים, מודה אני לפניך, אבל יותר מזה, האנרגיות של המילה מודה, תודה, הן האנרגיות החזקות ביותר שיש ביקום. תודה, מודה. זה, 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 זה אנרגיות, זה תשדורת, ואנרגיה עצומה. הרב יצחק פנגר מדבר על זה, יש לו הרצאה יפהפיה מדהימה, אפילו כדאי לשמוע את זה. שדבר על הנושא של מודה, תודה, איזה אנרגיות יש שם, חבויות שם. אבל הנקודה שאני רוצה לומר, דבר ראשון, כשאדם רואה פצוע, אז הוא בודק הכרה. כשאתה ניגש אליו, שלום שלום, אני חווה צביטה לוידוא הכרה, יש בשריר הטרפז, אתה כאן, כאילו, בצוואר לכתף, יש שריר שנקרא, כן, הברנכיוליס, אני חושב ככה זה נקרא, לוחצים עליו, אם האדם נמצא בהכרה, אז הוא חייב להגיב, כי זה כואב, צביטה כואבת. אם הוא לא בהכרה, אז הוא לא יגיב. צופטים אותו שם כדי לוודא הכרה. אם הוא מגיב, רואים שהוא בהכרה. הוא בהכרה, אז בודקים שטפי דם בגוף. אין שטפי דם, או אם יש שטפי דם, אז חוסמים, חוסם עורקים או משהו כזה. אם אין שטפי דם, אז חצי שכיבה יציבה ומפנים אותו לבית החולים, שם ימשיכו את המשך טיפול. אם הוא בהכרה. אם הוא בלי הכרה, אז אתה צריך להמשיך הלאה. לבדוק אם אין נשימה. ובודקים נשימה, טוב, מתאים את האוזן כדי לשמוע אחת הנשימות, ושמים את היד על הבטן כדי לראות אם היד עולה ויורדת, ומסתכלים עם המבט. ואם אין נשימה, אז צריך לתת לו 5 נשיפות מהירות. כן, זה משהו כזה. 5 נשיפות מהירות. זה נותן 5 נשיפות מהירות, בודק דופק בקרוטיד. זאת אומרת, בצוואר יש שני עורקים שמעבירים דם למוח, נקרא עורקי הקרוטיד. מצמדים את האצבעות שם כדי לבדוק דופק, אם יש אימפולס. אם אין דופק, אז רוצים מקום עיסוי בחזה, 2.5 אצבעות מעל מפתח הלב, בעצם הכסיפי. נותנים 15 עיסויים. כך ממשיכים, 15 עיסויים, שתי נשיפות מהירות, בדיקת דופק בקרוטית, אולי הדופק חזר, אסור לעשות עיסויים אחרי שהדופק חזר, אתה יכול להראות אותו. אז אתה תמיד בודק, כן? כן. ונשימה, נשימה, בדיקת דופק, עיסויים, וכך, חזר חיילה, הנשמה, עיסויים, הנשמה, עיסויים. למעשה חובש לא יכול לקבוע מוות. הוא צריך שיגיע רופא לשטח. הוא יכול להמשיך ככה עד שיגיע רופא ויקבע מוות. אבל איך רופא קובע מוות? הוא בודק דרך העיניים בשטח, דרך העיניים, האם יש גלי מוח או אין גלי מוח. יש אפשרות לראות לפי הצמצם, לפי הדשת העין, אם פשוט מאוד, כן, זה רפוי לגמרי, או אם זה אולי מקובץ. כן. הם יודעים להסתכל ולראות אם יש גלי מוח או אין. על פי, למעשה, אם אני רוצה לומר כך, אז יש סדר. דבר ראשון, כשאדם בתהליך מיטה, מוות, דבר ראשון הוא מאבד הכרה, אחרי זה הוא מאבד דופק. סליחה, אחרי שהוא מאבד הכרה הוא מאבד נשימה, אחרי הנשימה הוא מאבד דופק, ואחרי הדופק מאבד גלי מוח. ואז זה קביעת מוות סופני. היהודי עושה בדיוק אותו דבר לפי אותו סדר. למעשה אנחנו באים, מודה אני רבנו של עולם, אני חי, אני בהכרה. אתה אלוקים, בראת השמיים והארץ, אני לא סתם איזה נמלה שחיה בעולם שלא מכירה את בוראי, ששותה קפה באיזה בתי קפה למיניהם, ולא שם על אף אחד, ולא יודע בשמה ברותי ולאיזה תכלית, ואני כמו, ואני אגנורנט.
מתעלם והכל, אלא לא, אני והכרה, אתה אלוקים, אני עבדך, ואני מודה לך, זה שנתת לי ידיים, עיניים, חיים, החזרת לי את החיים הבוקר, אני בהכרה, דבר ראשון. דבר שני, כשאתה שמת תלית, זה בעצם הנשמה. מארבע כנפות הארץ בואי רוח ובכי בהרוגים, כתוב ביחזקאל. אלה ארבע כנפות הארץ, ארבע כנפות התלית. ושמים אותם כמו שתי אונות, אונה שמאלית, מקפלים את זה על ה... כן, אונה שמאלית, אונה ימנית, שתי הריאות, ימין ושמאל. ולמעשה, זה הנשמה. זה הנשמה. ומתחילים עם הנשמה לפי סדר ה-ABC, הנשמה. ואחרי זה, בודקים דופק, אין דופק, כן? כן, נסעים, מניחים תפילין כנגד הלב, מכוונים את הקובייה, דווקא ביד שמאל, כי יש הטייל הלב לצד שמאל, וגודל הלב שלנו זה כגודל האגרוף שלנו, וכששמים אותו, יש לו הטייל לצד שמאל, שמים את האגרוף והמרכז, ומפתח הלב ומתאים אותו, מתאים אותו כלפי שמאלה, מכוונים את קוביית התפילין לכיוון הלב, כתוב שם, ואהבת את השם, הפיך בכל הרוחה, למען, כדי שנדע שהכוונה היא, בעצם מכוונים את זה ללב, שזה עיסויים רוחניים ללב. אבל בסדר, הנשמה, עיסויים, נכון, לפי הסדר, בדיוק לפי סדר ההחייה, קודם כל הנשמה, ואחרי זה בדיקת דרכים, ואחרי זה עיסויים, אבל תפילין של ראש, תפילין של ראש זה בעצם כנגד המוח. וכאן שמים את התפילין של ראש כנגד גלי המוח. במקום שבו מוחו של תינוק רופס, הכוונה היא שתינוק, המוח שלו הגולגולת היא פתוחה במרכז, בין העיניים, במעלה. ולאט לאט לאט זה הולך ונסגר, זה המקום הכי שהיה פתוח איתה בגולגולת. אם מכניסים אצבע, אפשר חס וחלילה להרוג תינוק ככה. עכשיו מניחים תפילין של ראש. ובתפילין הללו, זה, יש ארבעה בתים. ארבעה בתים, יש ארבע עונות במוח. את המוח הגדול והמוח הקטן. המוח הגדול מתחלק לשמאל וימין, המוח הקטן מתחלק לשמאל וימין. וזה בעצם ארבע עונות. כן? זה כמו בסופר, שתיים שהם ארבע. המוח הגדול והמוח הקטן, אבל יש את השמאל והימין במוח הגדול, ואת השמאל והימין במוח הקטן. וחלק השמאלי של המוח שולט על פלג הגוף הימני. והחלק הימני של המוח שולט על פלג הגוף השמאלי, זה בהצלבה. אבל יש לנו, אז כנגד זה יש לנו ארבעה בתים. ארבעה חללים בתפילין. אבל יש לנו גם ארבעה סוגים של גלי מוח, גלי אלפא, גלי בטא, גלי גמא וגלי תטא. כל, יש הרבה אנשים שמכירים את זה, גלי אלפא זה גלי רגיעה, גלי תטא זה גלי מחשבה, כן, רוצים ככה לעשות, לא יודע, מבחן במתמטיקה, בחשבון, גלי תטא או ככה להיכנס ככה ללימוד. העניין הוא שכל גל מוח יש לו תדרים אחרים. ארבעה סוגים של תדרים. יש לנו ארבעה פרשיות בתפילין. כנגד י, כ, ו, כ. וזה, כן, רבנותם, ממש לא משנה, אני לא אכנס לכל הסוגיה הזאת, אבל בעיקרון, למי שרוצה באמת באמת לדעת, אז שידע שגם ארבעה סוגים של תפילין. יש רש"י ורבנותם, אבל יש גם את שימוש הרבה, ויש גם את התפילין של הרייפד. אז לא משנה, וזה עדיין הכל אמת, זה עדיין הכל אותם ארבע בחינות שאנחנו מדברים עליהן. אבל הנקודה היא שיש ארבעה סוגים של גלי מוח, וכנגדם יש לנו גם כן ארבעה פרשיות בתפילין. אנחנו שמים את זה ממש במקום בין העיניים. יש לנו מאחורנית קשר של תפילין. הקשר של תפילין נמצא על גזע המוח. גזע המוח נותן את הפקודה ללב לפעום. בום בום, בום בום, הוא נותן את הפקודה. גזע המוח. גזע המוח גם נותן את הפקודה למערכת הנשימה להתמלא ולהתרוקן. קוראים לזה המרכז הקרדיו-וסקולרי. כמו המחלקה קרדיולוגית, כן? מחלקת לב. והרספירטורי, הרספירציה זה נשימה, נותן את הפקודה למערכת הנשימה להתמלא ולהתרוקן. גזע המוח. שם בדיוק יש לנו דלת, זה הדלת. דלת לחיים. יש לנו שתי רצועות, רצועות של תפילין. רצועה אחת צריכה להגיע ל... למטה עד לברית, ורצועה שנייה צריכה להגיע לטבור, ומי שלומד את המבנה האנטומי של גוף האדם, יודע שיש חוט עצב אחד שיורד דרך גזע המוח, והוא נכנס דרך השדרה, דרך חוליות השדרה,
ואם הוא נקרא יש שיתוק ממקום הפגיעה ולמטה. אבל יש עוד שני חוטי עצב שהם יורדים מגזע המוח והם יורדים לפנים כמו הרצועות של התפילין, והן מעצבבות את גוף האדם בפנים, כי את כל החלקים הפנימיים, כן, המערכות הפרסימפטטיות, כל המערכות שעובדות בלי שאתה תיתן להם פקודה, כמו הכבד, הלב, מערכות הלא רצוניות, הפרסימפטטיות.